Oh, George? Where am I? Make an educated guess. It's not my time. Maybe we could make an arrangement. הם מוכרים לא רק קפה, אלא גם סטייל. במשך שנים נספרסו בעולם, ולאחרונה בישראל, שלטה בשוק ביד רמה. מכונות זולות? קפסולות איכותיות אבל יקרות. והקהל התמכר. אלא שהמכונה הזאת שיושבת במפעל הקפה של אליט, מבשלת את התשובה המסחרית. קפסולות קפה שמתאימות למכונה של נספרסו, אותן תוכלו לקנות בקלות בסופר. הקונספט שלנו זה קונספט הנגישות, בעצם מאפשר לצרכן לקנות את הקפה בכל מקום שהוא ירצה, במחיר הוגן. שוק הקפה הביתי מגלגל בעולם 6 מיליארד דולר בשנה. רק בארצנו הקטנטונת נקנות בשנה קפסולות ב-200 מיליון שקלים. נספרסו שולטת ביותר מ-80% בשוק. בגלל שהיא מוכרת קפסולות ב-160 מיליון שקלים בשנה, בליט החליטו להיכנס לה לשוק. קפסולה של נספרסו עולה היום עד 2.5 שקלים, והמתחרים החדשים מפילים מחירים. אנחנו מאמינים שאספרסו איכותי יכול להימחר גם באזור השקל 70, ועדיין להגיע לרמות איכות מאוד גבוהות. במידה ויהיו באמת תואמי אספרסו אמיתיים, בלי תקלות, בלי תקיעויות בתוך המכונה של הקפסולות, והטעם אכן יענה על הציפיות, אני מניחה שהשוק ייפתח. נכנס ומתאים. אז את המבחן הראשון, הקפסולות של אליט עוברות בקלות. בניגוד למתחרים שמציגים טעמים ותערובות מגוונים, הקפסולות החדשות באות ב4 סוגים בלבד. אספרסו, מקיאטו, קפוצ'ינו ואספרסו ארוך, 10 קפסולות בכל חבילה, ודי להתמהמה. בואו ניקח אותם למומחה קפה, לטעימה. ולוטו של נספרסו מול אספרסו של אליט. מתי אתה טועם? לגמרי אין קרמה כלום, תראה, שום דבר. הקרמה מאוד בהירה. הקרמה יותר עשירה. מבחינה ויזואלית, אליט, הקרמה יותר עשירה. אישית, יותר טעים החדש, הקפסולה החדשה. הקרמה היא של החדשה. רומה של נספרסו מול מקיאטו של אליט. לצערי זה מים. מאוד דליל, מאוד דליל. לגמרי. פורטיסיו לונגו מול הקפוצ'ינו של אליט. זה הישן, זה החדש. קרמה יפה מאוד. למי? צר לי. לא. I always imagined you to be much more taller. No, no, much more ristretto. זה הריסטרטו של נספרסו, וזה המתחרה שקוראים לו אספרסו חזק. וואו, איזה קרמה. תראה איזה יופי. דלוח. צר לי. בהחלט נספרסו מנצחים. האמת, בעיקר בקפה על טעם וריח אין מה להתווכח. עד היום, אף אחד מהמתחרים הקטנים של נספרסו, ויש כאלו בארץ, לא הצליח לייצר קפסולות זולות שיכבשו את השוק. לחברה שמוכרת קפה נמס בפחית אין את ג'ורג' קלוני, אבל אולי היא זו שתביא כאן סוף סוף לתחרות אמיתית.